טוב, אנחנו היום בבית מדרש אחר. יש לנו הזכות שמי שהמליץ שיהיה לנו אוטובוס, או שיהיה לנו כולנו, שיהיה לייב, זה רב שמואל. היום אני בלייב היום. אז זה היום, וזה בית מדרש שמואל. אז זה בית מדרש שמואל היום, וגם כן רציתי להגיד, אנחנו קוראים לשיעור הזה ולכתך בדרך, אבל באמת אפשר גם להגיד כמו נעשה ונשמע. הפרשת של השבוע זה מסעי, אז הניסה ונשמע. לא נעשה ונשמע, ניסה, אנחנו נוסעים ונשמע, אנחנו לומדים. עכשיו היורצייט זה כ"ו תמוז, ויש גם הודות ליורי. יש לנו את הגיליון של היורצייט של רב אהרון ברכיה בן רבי משה ממודינה. הכרת אותו? לא שמעתי את זה, אבל הספר הזה מוכר, זה ספר שלו? כן, ספר, מעבר יבוא. ספר מוכר. כן. אז הוא נולד במודינה, שזה באיטליה, ב-1560, ונפטר כהיום, כ"ו תמוז, ב-1639. עכשיו, הוא נחשב לאחד מגדולי המקובלים והמנהיגים בדורו באיטליה. עכשיו, בהקדמה בספרו, שמן משחת קודש, הוא כתב, שמואל ראה שעכשיו, הוא כתב גם כן מעבר יבוק, שזה... מעבר יבוק, שזה ספר מוכר. על מה הספר הזה? הספר מקובל, קבלה. על קבלה. עכשיו, הוא כתב בהקדמה, מזהיר מאוד מלעסוק בחכמת הנסתר, רק לאחר שימצא ראוי לכך. ולכן הוא אמר, הספר הזה אל יהיה לכם עסק בו עד אחר 40 שנה. אז אני באמת כל הזמן שמעתי שלא מתחילים ללמוד קבלה עד גיל 40. אבל מה זה גיל 40? אני חושב שגיל 40 זה לפי פרקי אבות. אז 5 למקרא, 10 למשנה, 15 לגמרא ו18 לחופה. אז לפי הגיל הזה, אז 40 זה אחרי שלמדת כל ש"ס, אז אתה יכול ללמוד גם כן קבלה. אבל לומדים. זה נקרא חכמת הנסתר. החידה, חיים יוסף דוד אזולאי, היה בשם הגדולים מרבה בשבחים על רב אהרון ברכיה. כתב עליו הרב המקובל, ושמעתי שהיה לו מגיד, ששמעתי שעניינים רבים עזזו ונפלאותיו. זאת אומרת, מקובלים, אנחנו נלמד מחר על מקובל שעוד יש לנו מקובל היום בכותל, אנחנו נדבר עליו מחר. עכשיו, בסמוך לשנת 1610, הוא קיבל סמיכה מחכמי צפת, וחיבוריו, איזה חיבורים היה לו? חיבור, אמרנו, את מעבר יבוק שנתקבל בעולם. רבי אהרון ברכיה יסד במודינה חברת מאירי השחר. נו, רב שמואל, אתה גם כן מאירי השחר. כן, אתה בא לפעמים יותר מוקדם, ברוך השם, לפעמים. אני קם כל בוקר ב2:15. אז זה נקרא בעיני השחר. גם כן נקראים חסרי שינה. עכשיו, מאירי השחר ותיקן להם תפילות ובקשות מיוחדות שהן בסידור השמרות הבוקר. יש לו ספר השמרות הבוקר.
גם נעיל צדקה ולימודים בתפילות. זה הופיע בוניציה. עוד מוזכר מהם שם הגדולים חיבור גדול בקבלה על פי הארי, ועכשיו אנחנו מסכמים שהוא כתב שכל מי שייתן למצוות, מי שנותן צדקה, מי שיש לו כסף, אז אחרי 120 שנה אז לא ייקח את זה. אבל כל מי שייתן למצוות אינו מחסר נכסיו. לכך נאמר, זה הוא מביא, כי נר מצווה תור אור משלי ו' כ"ג, שאלף אלפים מדליקים ממנו ואורו במקומו עומד. אתה שומע את העבוד? מה זה נר מצווה תור אור? אתה יכול ללמוד תורה עוד ועוד ועוד ולא חסר, להפך, אתה מאיר כמו נר שאתה יכול לקחת, זה לא מוריד מהנר. לא מהנר, אבל זה מדליק. אז זה היום, זה עוד פעם רב ארן ברכיה ממודינה. עכשיו, אז נחזור למחנה ישראל לחיילים. ואמרנו שזה לא רק לחיילים. נכון, זה נכון. אנחנו, תשמעו איך זה לכל אחד. הוא אומר, אבל הוא עכשיו מקדיש, הוא מדבר על החיילים. הוא באמת, הוא אומר, אנחנו בפרק י"ב במחנה ישראל, באמת כאשר איש הצבא יראה ללמוד תורה בעת שהוא פנוי, when he has time, ממלאכתו יצא מזה תועלת רבה. He has great value for the fact that you take time, special time to learn Torah. תועלת רבה ועצומה לכמה עניינים. עכשיו הוא מפרט את העניינים. אחד, שהוא מקיים מצוות לימוד התורה שהיא נוהגת בכל זמן, בכל עניין, ולפום צער אגרא, ולהפך, הוא נענש חס ושלום בעוון ביטול תורה, שעוונו חמור עד מאוד. אז הדבר ראשון, מה התועלת? What is the value of learning Torah? The first thing is that you are mekayem. You observe the mitzvah of limud of Torah, mitzvah limud Torah. That's a mitzvah in itself. That is, it is applicable b'chol zman, 24/7. בכל עניין. 24/7. 24/7. כן. ועצומה, רגע אמרתי, בכל עניין, ולפום צער אגרא. מה זה לפום צער אגרא? No gain, no pain, no gain. No pain, no gain. לפום צער אגרא. If the more that you... יותר צער, יותר שכר. כן. No pain, no gain. זה לא צער, לא... No pain, זה לא... If you don't have, אין לך צער, אין לך שכר. למה זה? כשאתה עושה התעמלות, זה לא, it's not easy to do exercise. כשאתה עם עמלות, כל מה שאתה מתעמל, אתה מרוויח. גם תורה, אדם לעמל יולד. The Torah is not only just listening to this YouTube. The Torah is, you go horover, you got to go chazer and try to break your head and say, what the heck did he say? And look at it yourself, because Shmuel's the one who publishes the actual mikra every so often. Achshav, Kumzar Agro, Lehefech, and opposite, and the opposite, on the contrary, the Chas v'Sholom, if you don't learn Torah, it's called Bitul Torah. Just like this Limud Torah is a mitzvah aseh, for you to waste your time. My mother, Aleh Shalom, she used to say, don't be an empty head. An empty head's that bore, rake. That's an empty head. You boring. A person who's a bore is always bored. Why? Because he says, I'm bored. I want to play games and all that. You should learn Torah every second of the day. When you're, of course, if Shmuel is driving,
every so often he looks at this גיליון, I'm a little concerned. אבל הוא באמת צריכים בכל זמן. עכשיו, בית, דבר ראשון מה אמרנו? לימוד תורה. שנית, שעל ידי זה ידע איך להתנהג בכל ענייניו. Without Torah, you don't know how to act. It's your guidebook. It's your Shulchan Aruch. Ki afilu Adam, the Alma, even a non-chayal, a civilian, Adam the Alma, Yadua shalimud nevi lidei maseh. How else can you do something unless you learn to do it? Ubilti alimud, uchi iver, hamagashesh ba'afela. תראה איזה דברים, החפץ חיים, הוא מצייר, הוא רק לא כותב, הוא מצייר לך. He says, בלי הלימוד, you're like a blind person who finds it difficult to walk. Who walks in darkness. וכל שכן לאיש הצבא, surely a soldier. כל שכן, דבר אדם רגיל, כן, וכל שכן איש צבא, שמתחלפים לו pratim rabim b'chol inyan. What does he mean by that? He says that you're always in different situations, some complicated situations, and you need a rav, someone to post it, or you have to learn Torah to find out how to deal with it. B'vadai lo yada klal bilti limud Torah. Al kain yeh ikar limudah b'dvarim anogim l'maseh kashem levar kama. Therefore, for example, there's a whole question as to what extent women should also have a chiyuv of limud Torah. They all agree that women have to learn halachas relating to women, and that between you and me, in my house, כן, הוא אומר שעיקר לימודו בדברים הנוגעים למעשה. זאת אומרת, הוא אומר, חפץ חיים מדבר לחייל, לכן למדנו על נטילת ידיים, ברכת המזון, דברים מיוחדים. אבל איך שהחפץ חיים ברור לו שבלי זה הוא לא יכול לחיות, בלי שהוא ידע את ההלכות הוא לא יכול לחיות. אז עכשיו תשמע, אנחנו למדנו שני דברים. דבר ראשון זה מצווה לימוד תורה. דבר שני זה שולחן ערוך. בלי ללמוד תורה אתה לא יודע איך להתנהג. You don't know how to conduct yourself. זה השני. עכשיו יש לו עוד שניים. אתה רוצה? כן. מחר? היום, אוקיי, בסדר היום. לייב. היום היא בכל תשמעו, היום. היום זה לייב. היום זה לייב. לייב, אוקיי, עכשיו, שעל ידי זה גימל, שעל ידי זה ממילא יהיה ניצול מהאיסורים שרגילים לבוא על ידי בטלה. He says something extremely important. החפץ חיים כתב שמירת הלשון. אז אנחנו חושבים כל הזמן מה לא להגיד. אסור להגיד לשון הרע, אסור להגיד רכילות, אסור. אבל להפך, החפץ חיים רוצה ללמד אותך שיש פה, יש לך דיבור, שזה מצווה. להביא שלום בין אדם ורעהו, שלום בית, של לימוד תורה. זאת אומרת, שאתה יכול לעשות חסד, ויכול לעשות לימוד תורה עם הפה. אז מה הוא אומר? שעל ידי זה ממילא יהיה ניצול מייסורים שרגילים לבוא על ידי בטלה. When a person's a bottle and you're in the army, you have nothing to do, what would you end up doing? פרט לאנשי הצבא, כגון, לשון הרע, that's gossip, רכילות, שקרים, that's libel, it's defamation, בפרט, הונאת דברים, also you make up stuff, and הונאת דברים, you mislead people. Each one of these categories is something in the Shulchan Aruch that you can learn. Of course, Lashon Hara and Rechilut, the Chafetz Chaim wrote 2 Sfarim. He wrote the Chafetz Chaim where he got his name, and Shmirat HaLashon, which is also how to watch your tongue. Watch your tongue! We're not talking about a doctor watching your tongue. We're talking about how you talk. היום לא משתה, היום לשנו חילוס קוראים לזה נייס. היום קוראים לזה נייס. מה זה נייס? נייס, לנייס. כן? נייס, ומה זה נייס? נו? אתה יודע מה זה נייס? אני יודע מה זה נייס.
אני יודע חדשות, נייס. זה חדשות. זה... יש נייס, אבל נייס זה לא חדשות העיקר הפוליטיקה. אני יודע, זה סתם שמוז. מה נייס בשכונה? רגע, תשמע, צ'יל. זה גם כן צ'יל. אתה יודע מה זה צ'יל? מה זה צ'יל? זה המילה של היום. למה? כי זה סלנג. נראה אם זה בדיקשנרי, יהיה צ'יל זה מה שזה בעברית. הוא אומר, עוד פעם מה זה? צ'יל. נייס. נייס זה צ'יל. צ'יל. כן, צ'יל. נייס זה גם סלנג. כן, אבל מה זה? זה אנשים שאוהבים לדבר כל אחד בשני, אבל מה הם עושים? ביטול תורה! למה? לא, עוד אחד. עוד שניים. עושים ביטול תורה. עוד שניים. עוד אחד ימין. רגע. אני רוצה... אוקיי, בוא נמשיך. כן, נמשיך. כן, נמשיך. כאן, ימינה השם עושה חיה. וישר, ואולי אנחנו נעשה סיבוב בשבילך, אבל נעשה היד מגרש חנייה, אז שם לא מפריע לתחבורה. אז תעשה כאן שמאלה. כן. סיבוב, תעשה. כן. כאן. כן, אנחנו נשאר עד שאני אגמר. כן, אוקיי, כאן, לא מפריעים עד שיבוא האוטו. עכשיו, הוא אומר אם לימוד תורה מציל אותך מדברים אלו. שקרים, גם כן שקרים, ופרט עונת דברים, ומריבה, you get into fights. איש אברהיהו, you quarrel, שרגיל מאוד בעבודתנו רבים, לפעמים גם כן מלשינות איש הרעהו. And even worse, we say in 18, לא מלשינים על תקווה. שנקרא שטינקר. Stinker. Or we call also a rat. Someone, a snitch. All these are people who, we're not kidding. Unfortunately, loose lips sink ships. מה זה? ומה זה קרפס? loose lips זה שהשפתיים שלך, אתה לא שומר על שמיים, אתה יכול להטביע עניות. זאת אומרת, loose lips sink ships. ואני, כשהייתי מסדר את הסדר, הייתי אומר קרפס. מה זה קרפס? כלל ראשון, פה סגור. בצבא זה דבר סוד צבאי. עכשיו, מלשינות איש הרע, שזהו הכל בא על ידי בתהילה. So far, what did we learn? 3 things. First, by learning Torah, you perform the mitzvah of limud Torah. Second, you learn how to shulchan aruch, how to act. Third, it prevents you from doing the negative things, from doing all those things of bittul Torah. And finally, Dalid, sha'yidei zeh yitkadesh po shem shamayim le'enei hakol. By learning Torah, showing that a chayal, and I've seen it, a chayal who spends his extra time learning Torah is respected by others. Instead of sitting around shooting the bull, instead of whatever you call that, the ayin, nayas, bimkom nayas, bimkom chilling, as he's learning Torah, and he becomes a kiddush Hashem. Ki mimenu yilmadu chaveirav, anshei hatzava lisnaneg, gam chen b'derech Hashem. They'll see that you're an ehrlicher person, and that they will respect you. V'yu yisharim b'midotehem, u'b'meshech hazman b'vadai yivakshu me'ito gam chen, shililmod mi'mahem. This is what we're trying to do here in this year, that any chayal, anybody who learns in this year, hopefully, and does that, other people see that you learn this year, they're going to want to also listen, and they'll also teach. They also yilmod mi'mahem. V'kosken sheshar kol Yisrael yilmadu kal v'chomer mimenu b'limud haTorah b'kiyum hamitzvos. Then you will spread the Torah and become a kiddush. That is sanctification of God's name. So I'm already at close to 20 minutes, and I have to tell you, I was very inspired by Shmuel.
but tomorrow I'm going to fire you. What are the 4 reasons that the Chofetz Chaim says that you should learn Torah? יישר כוח עצום, כן, לשכוח לשמואל, יישר כוח. בית מדרש שמואל, אין הנאה יותר גדולה מזה, a big enjoy, I enjoy. ניסה ונשמע. ניסה ונשמע.